התחלנו, כן, מה השאלה? דבר. השאלה שלי, מה שאמרתי, זה איך לעצור את המחשבות. יש מחשבות שכל פעם חוזרות על עצמן, שזה משתנה אצלי כל פעם משהו אחר. יש לי צורך תמיד שיהיה איזה משהו שיזוז כזה, וזה חוזר על עצמי. עוד פעם, עוד פעם, תן דוגמה, בוא ניקח דוגמה פרקטית. אמר לי דוגמה פשוטה, נגיד אם פגשתי איזה שלושה בחורות ואני מתלבט בין שלושה, סתם, נגיד. אוקיי. יחזור על עצמו השמות, עד שזה משהו ייפטר בקטע הזה. ומה אתה רוצה? שמה יקרה? שהמוח שלי ינקי, ושזה לא יקרה, שלא יהיה לי את כמו גלגלים האלה שכל הזמן מזין. אוקיי, עכשיו פה בעיקרון אנחנו עושים הפוך ממה שהוא הציע לך. מה הוא הציע? כן, אתה. לפעול ולא לחשוב. כן, הוא אמר, תעשה יותר, סתם, בסוף זה גם מתחבר גם למה שאתה אמרת, בסדר? זה לא יכול להיות הפוך לגמרי. הוא אמר לך, תעשה יותר, תחשוב פחות, נכון? אני אומר, או שאל תחשוב בכלל, או שתחשוב עד הסוף. כאילו, אין לי בעיה שתעשה בלי לחשוב, אבל אל תחשוב בכלל. עכשיו, אבל אני עכשיו אתן לך את הצד ההפוך, אני אומר כזה דבר. לפני שאתה פותר בעיה, קודם כל תנסה להבין אותה. אוקיי, רגע, שנייה. מה זה אומר? זאת אומרת, אתה כרגע מעלה שאלה. אתה אומר, יש לך מחשבות שמציקות לך, איך אתה מפסיק אותם, נכון? אתה כבר נוקט עמדה. אתה אומר, אני צריך להפסיק אותם. נכון? כן. ואני אומר, לפני שאתה רץ לשאלה איך אני מפסיק אותם, קודם כל בוא תבין אותם. ומה הן נובעות, מה הן מייצגות, למה הן קיימות, למה הן מפריעות לך. אולי זה מחשבות טובות, אולי זה טוב שאתה חושב. אולי אתה צריך להפסיק, אתה אומר, אני רוצה להפסיק את המחשבות. אולי אתה צריך להפסיק את זה שהמחשבות מפריעות לך. להפסיק המחשבה שהיא אומרת... יש לך מחשבות, ויש לך מחשבה אחרת שאומרת לך, המחשבות האלה מציקות. כן. אתה אומר, בוא נפסיק את המחשבות, ונהיה בעד המחשבה שאומרת שהן מציקות. אולי אתה אולי הפוך, אולי צריך להמשיך במחשבות, ולהפסיק את המחשבה שאומרת שהן מציקות. הבנת עכשיו, נכון, אתה מבין אותי? כן, אתה מניח, אתה יוצא מנקודת הנחה שהמחשבות האלה לא טובות. אבל זה ידע מאיפה היא באה. חכה רגע, אתה אבל מניח שהן לא טובות המחשבות הנכון, אולי הן טובות. תבין? רגע, אז בוא נתבונן, בוא נבין את המחשבה. יש לך מחשבות שמציקות. עכשיו, אתה רוצה להפסיק אותם. עכשיו, השאלה היא זה למה אתה חושב אותם בעקרון. למה אתה חושב אותם? מה מייצג המחשבות שרצות לך בראש? לדוגמה, נגיד, הכרת יש לך שלוש אופציות בחיים, שאתה מתלבט מה לעשות. זה ממשיך לרוץ לך בראש. עכשיו, מה המשמעות של זה שזה רץ לך בראש? מה המשמעות? שזה רוצה לא לעזור אותי עד שאני אחליט, יכול להיות. אבל למה? למה זה רץ לך בראש? לא יודע, משהו אצלי לחוץ לדעת להגיע לתשובה. אבל מה המהות? אני אסביר לך מה המהות. הנושא פשוט, אנחנו מדברים על בן אדם שצריך לקבל החלטה בחיים ואין לו מושג מה להחליט, ואז בראש שלו רצות לו כל הזמן לחשוב, מה אני אעשה? אעשה את זה? אוקיי, זה בעצם מהות השאלה. עד שבסוף קורה משהו שפותר לך את הדילמה. או ששלושתם לא רוצות, או שאחת אתה רוצה יותר, לא משנה. עכשיו, מה מייצג הדבר? הדבר פשוט, בעיקרון, בכל דבר בעולם יש חיסרון. בכל דבר בעולם יש חיסרון. אם אחת משלוש הבחורות האלה הייתה מושלמת, לא היה לך שאלה. לא, הנה היא, למה אני צריך מישהו אחר? אם מביאים לך שטר של 100, מביאים לך שטר של 50, שטר של 100 ושטר של 200, יש לך התלבטות מה לקחת? לא, כי הוא כולל בתוכו את האחרים. זאת אומרת, אם הייתה אחת, אפילו לא שהיא מושלמת, אלא שהיא כוללת בתוכה את שאר מה שיש, את היתרונות באחרות. אז לא אחרי שאלה, ברור שאני הולך על זאת, יש בה, מה שיש בהם וגם. אלא מה? שבכל דבר יש בו יתרון וחיסרון, נכון? והראש שלך אומר, על מה אני אתפשר עכשיו? אני אתפשר על זה או אתפשר על זה? מה חשוב לי יותר? חשוב לזה או חשוב לזה? נכון? זאת אומרת שהמחשבה שמציקה לך בראש, שקשה לך לקבל החלטה, היא משקפת את זה שאתה, את האמת, שבאמת כל אחת מהאופציות אין בה שלמות. ויותר מזה, וגם אם אתה בחורה אחת, יכול להיות שהייתה לך התלבטות. האם אני רוצה להיות איתה או לא. יש יתרונות להיות לבד, יש יתרונות להיות איתה. כל דבר שבן אדם עושה בחיים, יש לו התלבטות. כל דבר. אתה ללכת לפה, ללכת להפוך. כל דבר בעולם. זה קודם כל נכון או לא נכון? נכון. יפה. עכשיו, בעיקרון אתה גם לא יכול להתחמק מזה. כי זאת המציאות. זה באמת ככה. כמו שאש שורפת, אתה לא יכול להגיד, אני לא רוצה לחשוב עליה, כי היא תשרוף אותך. יש בתוכך משהו שלא חווה שלמות.
עכשיו, גם אם היית מחליט, נגיד, על בחורה כלשהי, נגיד, אומר, אני רוצה את זאת, לדוגמה, גם אחרי שתהיה איתה, עדיין יש לך בראש, אולי הייתי צריך לבחור בשנייה, אולי תצריך לבחור בשלישית, נכון? ככה זה עובד. כאילו, שאתה מתקבל למקום עבודה, אבל למה לא? הייתי צריך אולי לעוד רעיון, אולי הייתי צריך לך עוד רעיון, אולי הייתי צריך מקצוע אחר? אולי הייתי צריך מקצוע אחר, אולי הייתי צריך איתך, אבל כל הזמן. אולי הייתי צריך לקוטות קצת, לעשות את כמה רעיונות. נכון, נכון, נכון. לא רק בו עכשיו. זאת אומרת, זה לא רק שהמחשבה מציקה לך לפני, היא מציקה לך גם אחרי, גם אחרי שכבר קיבלת החלטה, גם אז זה מציק לך. כי זאת האמת. האמת היא שאין שלמות. כל דבר בעולם אין בו שלמות. אם אתה נמצא פה, בראש שלך מחשבה מציקה לך, אולי הייתי צריך להיות בים. נכון? תכלס. אם אתה בים, אולי הייתי צריך להיות פה. כאילו, תבין, זה תמיד יש לך את ה... זה ככה זה המנגנון. אז קודם כל, תבין את המנגנון. תבין שמצד האמת, כל דבר בעולם יש בו יתרונות וחסרונות, ושום דבר בעולם לא מושלם, ולכן תמיד יהיה לך מחשבה שאומרת לך אולי משהו אחר. זה קודם כל העיקרון. אוקיי? עכשיו, מה הפתרון לזה? עכשיו, לכאורה... זה הבט עושה. לא, קודם כל זה הבנה. עכשיו, זה אומר שתמיד זה יהיה לך. או שתצליח, אלא אם כן, תצליח לרצות את החיסרון. כאילו, אתה לא יכול לברוח מזה. מה שבאתי להסביר, שאי אפשר לברוח מזה, כי תמיד יהיה לך חיסרון. תמיד. אתה אוכל משהו, למה אני לא אוכל משהו אחר? אפילו שיש לך בצלחת שלושה דברים, ואתה הולך לאכול אותם, שאתה נותן ביס, אתה אומר, למה לא נתתי ביס בשני? אולי אתה צריך לאכול קודם את השני. ככה זה עובד. אולי אוכלת כל זה יעד. כן, אתה אומר, רגע, אולי אתה צריך להרבר, אולי צריך להרבר. אתה לא רואה לך, אתה רואה ערוץ 2, למה לא רוצה 10? אתה מבין? אתה רוצה, למה לא רואה את זה? אולי אתה צריך, אולי אני, אולי יש שם משהו מעניין עכשיו. אתה מבין? עכשיו. זה מהות העולם, מהות החיים. עכשיו, אתה צריך להתבונן פנימה לתוכך, ולשאול את עצמך, למה מפריע לי שיש חיסרון במציאות? מה הבנת עד כאן? בוא נתחיל מכך. מה הבנת עד עכשיו? הבנתי מה שאני בערך גם יודע. כן, תמיד יש את העניין הזה שקשה להיות שקט. תמיד יכול לבחור פה ותמיד יהיה שם, תמיד יהיה בקטע הזה. אבל זה נכון. נכון. זה באמת קרה. קטע קשה זה לדעת איך לחיות עם זה בשלום. יפה, רגע, שנייה, אוקיי. עכשיו, אז מה אמרתי? מה צריך לשאול? אתה צריך לשאול, אתה צריך להתבונן לתוכך ולנסות למצוא את הנקודה, את המחשבה, שלא נותנת לך ליהנות מכך שיש חיסרון במציאות. איך הוא התחיל? הוא אמר, אני רוצה להיפטר ממחשבות, שאומרות לי שיש חיסרון. המחשבות. אמרתי לו, רגע, אתה בעצם אומר, אני רוצה להיות בעד המחשבה, שאומרת לי שהמחשבות האלה רעות. אמרתי לו, אולי הפוך, אולי צריך את המחשבות האלה להשאיר, וצריך להיפטר ממחשבה שאומרת לך שהן רעות. נכון? עכשיו, אני אומר, תתבונן פנימה, בעיקרון, כל זמן שאתה קיים, לא חי. כל זמן שאתה קיים, תמיד יהיה לך חיסרון. תמיד, תמיד. אם אתה קיים, יש משהו שאתה רוצה. ואז יש לך חיסרון. לא משנה איך צורב את זה. ולכן, אתה לא יכול להתחמק מהמחשבה. אלא אם כן לא תהיה קיים. השאלה היא, זה איך אתה, קודם כל צריך להבין את זה. ואני אומר שאם תבין את זה, אז יהיה לך טוב עם זה שאתה קיים ועם זה שיש לך חיסרון. עכשיו, אתה צריך להתבונן לתוכך, ולנסות להבין למה אני חווה חיסרון במשהו מסוים. זאת אומרת, למה הבחורה הזאת נראית לי פחות טובה מהבחורה השנייה? בוא ניקח דוגמה. אתה רוצה לתת דוגמה? אוקיי. דוגמה, נגיד יש 3, בסדר? עכשיו, למה דווקא ספציפי? תן בעיקרון, ברמת העיקרון. תן דוגמה, נגיד. אתה אומר, אני מתלבט. זאת אומרת, פה יש חיסרון כזה, פה חיסרון כזה, נכון? אם לא חיסרון, מה ההתלבטות? אז תן דוגמה לחיסרון. זאת יש בחיסרון שהיא... זאת נראית פחות טוב. וזאת השנייה? נראית פחות עניין, נגיד. נראית יותר טוב, נראית פחות עניין. אוקיי, אוקיי. עכשיו אתה אומר, על מה אני אתפשר? אני אתפשר על איך שהיא נראית, אני אתפשר על זה שהיא לא מעניינת. נכון? משהו כזה. יפה. עכשיו, השאלה היא, זה למה בעיניך... מה אתה רוצה שאני אתחיל קודם? באיזה חיסרון? נגיד מה נראית פחות טוב. אוקיי, עכשיו בעיניך חשוב שהיא תראה מאוד, שהיא תראה טוב. עכשיו השאלה היא זה למה? למה אתה לא מסוגל ליהנות בשלמות ממישהי שנראית פחות טוב בעיניך? זאת השאלה. כי אם תצליח לפצח את זה,
יכול להיות שתגלה טריק שאתה יכול ליהנות תמיד, אז אתה לא צריך להתלבט, הבנת? כן. יפה. אז מה אנחנו מנסים לעשות? תסביר מה אנחנו מנסים לעשות. איך להרגיש טוב, וגם מישהי שאני חושב שאני רואה פחות טוב, איך לשנות? אנחנו מנסים להבין, להבין. אתה אומר, אני לא יודע אם לקחת את זאת או זאת, כי זאת יש לה יתרונות כאלה, אבל זאת נראית דוגמה נגיד פחות טוב. ואתה לא רוצה את זאת שנראית פחות טוב, כי נראית פחות טוב בעיניך. נכון? אבל השאלה היא, זה למה חשוב לך שהיא תראה טוב לדוגמה? למה זה חשוב לך? כי אם זה לא יהיה חשוב לך, נניח, אז פתרנו את ההתלבטות. אז היא נראית לך מושלמת, וגם זאת מושלמת, וגם זאת מושלמת. לדוגמה, לדוגמה, אני אומר על הדוגמה. אבל אז גם יהיה לו פחות חושת הישגיות. שהוא להגיד השגתי, כי זה כבר לא חשוב בעיניך. יש צדדים, בוא תבין אותם. כן, אז מה חשוב לך? חשוב לך שמישהי תראה טוב בעיניך. אוקיי? למה? מה זה מייצג עבורך? כן, יש משהו באיזה בהישגיות, או... יכול יותר להסתכל על זה לדבר רחוק, כאילו... אוקיי, כי... למה שזה נשפח על... לא, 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 לא. אם היא תהיה יותר יפה, אז היא יותר ירצה שזה יהיה לצלוח החוק. לא, אז כאילו, כן, זה משהו פחות זמני, זה משהו שאני יכול יותר לרצות שזה יימשך הרבה. אוקיי, זאת אומרת שלא חשוב לך, אז בוא ניקח דבר אחד. זאת אומרת שלא חשוב לך איך שהיא נראית, חשוב לך שאתה רוצה שזה יהיה רציני. אתה חושב שאם היא תראה יותר טוב, אז היא יימשך יותר זמן. אז פחות אני אמצא בחורות אחרות, אז יותר נשאר איתה. אוקיי. אז זאת אומרת שבעצם לא חשוב לך איך היא נראית, חשוב לך שתמשיך לרצות להיות איתה. נכון, כן, שיהיה שמח איתה. בסדר, בסדר, בסדר. עכשיו, למה חשוב לך שתמשיך לרצות להיות איתה? יכול להיות מצב שמישהו אחר יגיד, אני מעדיף להיות במצב כזה שאני אפרד אחרי חודש. יש כאלה שמעדיפים את זה, נכון? יש כאלה שמעדיפים. אתה אומר, לא... שאלה, הם מעדיפים או שזה סתם פוזה שהם עושים, שהם עושים לצורו שם? יש, כל מיני. תלמד, אם יש מישהו שמעדיף ככה, זאת אומרת שיש מישהו שמעדיף הפוך. ככה זה כעיקרון. בכל תחום, בסדר? אם מעדיף ככה, יש מישהו... אם יש אופציה להעדיף את זה, זאת אומרת שיש אופציה להעדיף הפוך. בסדר? עכשיו, אתה מעדיף, זאת אומרת שלא יצויר שלא היית רוצה מערכת יחסים לטווח ארוך, אז לא היה חשוב, אז פחות זה היה מציק ריח שלי. זה היה עוד חודש אני נוסע לחול, אז לא היה אכפת. יפה. עכשיו, השאלה היא, אז בוא נדבר עכשיו על הפנימי יותר. אז למה אתה רוצה מערכת יחסים מטווח ארוך? אתה אבל מבין איך זה הולך, אתה מבין את התהליך, אתה מבין את מבנה השיחה שלנו? כן. אנחנו הולכים, למה זה ככה? למה זה מציק לך? כי יש לך חיסרון. מה החיסרון? למה אתה חושב שיש לך חיסרון? כי לא נראית מספיק טוב בעיניך. למה זה חשוב לך? כי אתה חושב שזה עולה לטווח ארוך. למה אתה רוצה לטווח ארוך? אם היא נראית לי טוב, אני מקווה שאני לא אצל בחורות אחרות, זה להגיע לשלב של להפסיק חפש. רגע, אז בכלל לא חשוב לך אם תהיה איתה לטווח ארוך או לא, חשוב לך שתפסיק לחפש. זאת אומרת, שאם הייתי אומר לך, תקשיב, אתה תהיה איתה חודש, ובעוד חודש אתה שותה כוס מים ואתה מפסיק לחפש.